אז מה קורה חברים? כאן שי בסרטון חדש ותהנו בסרטון. אז המשימה שלי בסרטון הוא לנצח את מיינקראפט ולהפיס את משימה ראשונה ודי פשוטה להשיג עץ. נצטרך לרוץ בהמשך. כן, כן, אתם שם. אז היום חברים הולך להיות סרטון פסיכי. לא שווה לכם לפספס אותו, באמת. אני חושב שיצא פה סרטון. וכן, בעיקרון יש לנו כבר לוט. ויכול להיות שבקרוב חבר שלי יצטרף. אם אתם רוצים אני יכול לעשות סדרה כזאת. שאני משחק במיינקראפט. שאני עושה סורווייבל, ואולי אני אמשיך מאותו משחק כל הזמן. אז תכתבו לי בתגובות, כאילו זה ממש יעזור לי. אוי, זה הביא אותי. טוב, חבר. מת. ומת. טוב, למה צריכים להכין כבר פיקס חדש? הוא כבר אנחנו חליף, מה נראה, ששני יותר חזקים, ונכין גם, זה ששני גם יותר חזקים. בואו נראה לי, אנחנו נתחיל להשיג קצת עץ, בשביל לשפר לנו את הבית שם מתחת לאדמה. זה לא היה הכי. וואי, זה סתום אני. כל הזמן הזה. מה? למה זה לא מעלה אותי? למה זה לא מעלה אותי? זה אמור לעלות אותי. איזה מבאס. לא עשית ממנו. טוב, אז כן חברים, נגמר כל ההילוך המהיר המגניב הזה. למה? קיבלתי עכשיו עצים, סתם ככה. מוזר. טוב. יש לנו כבר את ההתחלה של הבית. עכשיו משדרג. שים כאן. רגע, מה עשיתי? איזה סתום אני, לא הייתי צריך למקם את זה כאן. אוי, נו. אנחנו בינתיים רק עושים את זה. כאילו, יש לנו עוד סטאק שלם, אז אנחנו נתחיל ככה. נראה לי שאנחנו נצטרך לעשות פה כמה. רגע, אז בואו נעשה את זה. 1, 2. אוי, לא, לא. זה לא מה שרציתי. איך אני נכנס לספר? אמור להיות לי ספר, למה אין לי? מה, אין לי ספר? טוב, כאן. יואו, זה גאוני, מה זה? איך אני גאון? אבל, איך יוצא? אתה לוחץ על זה עם לחצן ימני. למה? אפשר ככה פשוט. ואני לא מבינה מה הייתי צריך את הכפתור הזה. כי זה ככה פותח. אוי, אני... טוב, נלך לישון אני חושב. פשוט נעשה את זה ככה. זהו. זה הבית שלי. ובואו נכין כאן קראפטנלינג. What the fuck?
אוקיי, אז בואו נתחיל לשפץ. קיצר. אז חברים יקרים, עצרתי את הסרטון בגלל שנגמר לי הזמן לעשות את החלק הזה. אם אתם רוצים חלק 2, תנו לייק, תירשמו לערוץ ותכתבו לנו כאן בתגובות אם אתם רוצים חלק 2 עם חבר שלי. וכן, זה הסרטון היום, אני מקווה להערכה כי עבדתי מאוד קשה על הסרטון. ויאללה, ביי.